שלום. לפני מספר שנים ניסינו לדמיין איך ייראה עולם האי-קומרס אם נוכל לטרגט את הלקוח הנכון, בזמן הנכון, עם המסר הנכון. מה היה קורה אם היינו ממנפים את העוצמה של טכנולוגיית הבינה המלאכותית, טכנולוגיית ה-AI, לתוך עולם הפרסום, כך שכל אתר, גדול או קטן, יוכל לפרסם כמו מקצוען. שמי מתי רם, אני המנכ"ל של אצקל. היום אני אציג איך המערכת שלנו יכולה לעזור לכם להשיג החזרי השקעה חלומיים באמצעות הקמה אוטומטית של קמפיינים בגוגל, בפייסבוק ובאינסטגרם ואופטימיזציה שוטפת 24 שעות ביממה. בואו נתחיל. השלב הראשון הוא חיבור לאתר המסחר שלכם, והחדשות הטובות הן שאצקל חתמה הסכמי שיתוף פעולה עם מרבית פלטפורמות האי-קומרס המובילות בעולם. למה זה חדשות טובות? כי ההתקנה קלה, לא צריך פיתוח ואין עלויות. כמה קליקים ואנחנו מחוברים. החיבור לאתר המסחר מאפשר לאצקל לנתח פרמטרים חשובים כמו מה אתם מוכרים, בכמה אתם מוכרים, למי אתם מוכרים, מהי תדירות הקנייה החוזרת ועוד פרמטרים אחרים שעוזרים לנו לבנות תוכנית שתמקסם את ההכנסות שלכם בתקציב הפרסום הנתון. אחרי שהתחברנו, המערכת בונה עבורכם קמפיינים ומודעות בגוגל, בפייסבוק ובאינסטגרם באמצעות מידעים ותמונות הנשלפים ישירות מתוך אתר המסחר. המערכת מקימה מרצ'נט סנטר, מודעות שופינג, מודעות חיפוש, רימרקטינג, קרוסלות, מודעות וידאו, מודעות תמונה, מודעות קהל חדש, מודעות לוק-אלייק, היא מטמיעה פיקסל בצורה אוטומטית ועוד ועוד. הקמפיינים נבנים בצורה מקצועית, בכדי שנפגוש את הלקוח בכל מקום שבו הוא גולש. בשלב הבא, אצקל מבצעת אופטימיזציה שוטפת לקמפיינים. המערכת מנטרת את תוצאות הפרסום, משנה תקציבים בין גוגל לבין פייסבוק על בסיס התוצאות, מגדירה בידים אופטימליים, מתעדפת את המוצרים המתאימים, מחדדת את הקהלים ודואגת לאינטרסים שלכם 24 שעות ביממה. אצקל גם דואגת לסנכרן באופן שוטף בין האתר לבין המודעות, כך שכל שינוי באתר יתבטא מיידית גם בפרסום. שיניתם מחיר, החלפתם תמונות, נגמר המלאי, אל דאגה. המערכת תעדכן את המודעות בצורה אוטומטית. עם אדסקייל תוכלו לנתח את התוצאות של כל ערוצי הפרסום מתוך דשבורד אחד מדויק במיוחד. הטכנולוגיה הייחודית של אדסקייל יודעת לקשר בין מספר ההזמנה באתר המסחר ובין האמרה בגוגל, בפייסבוק או באינסטגרם. זה אומר שלא תהיינה ספירה כפולה של המרות, ושתוכלו להצליב את נתוני הפרסום עם הסכומים שאתם רואים בקופה. נחמד, לא? אדסקייל מאפשרת לכל אתר אי-קומרס לפרסם בכל הערוצים המובילים, בקלי קלות ובלי קשר לגודל התקציב. אלפי אתרים בעולם ומאות אתרים בישראל כבר התחברו לאדסקייל ונהנים מהחזר השקעה ממוצע של 1000%. כן, באמת. זה אומר שלקוח שלנו, על כל שקל שהוא משקיע בפרסום, מקבל בממוצע בחזרה 10 שקלים במחירות. כמה עולה המערכת? כאן יש לנו הפתעה נעימה. מחיר המערכת מבוסס על המחירות שאנחנו יוצרים עבורכם. בכך אנחנו יוצרים זהות אינטרסים. הצלחתכם היא הצלחתנו, וכולנו מחויבים לה. אני מזמין אתכם להצטרף לקהל הלקוחות של אצקל, ליהנות מגידול בהכנסות ומגידול ברווחיות. תודה רבה.